ואז היינו בהקרנה הזאת שהיה בנימין, אז החשמל שהיה שם מאוד כאילו עשה לנו את הקטע שאם נצליח נביא את זה, אז מעגלים נסגרים. אני כאימא מאוד מפרגשת לראות, ממש מרגש, יישר כוח. אחי, תחפש חברות החדשה, טוב? לא הייתי רציני היום? אז בסוף ההקרנה הראשונה, חכה מישהי בחוץ, אומרת, תדע לך, אני מצטט. זאת אומרת, אני נורא נורא אוהב את קולנוע, ובעלי נורא נורא אוהב תורה. זאת אומרת, שנים יש לנו כעסים וריבים על זה. הערב פעם ראשונה הבנתי את בעלי. אדרן עליו משילים פירות, וצליקה מסכת ביצה. לא יתנה שמנה חסר פחות ולא יתנה שמנה, לא נשכח אותך ולא תשכחי אותנו. לא בעל מעדה ולא בעל מעדה, ולא בעולם הזה, לא בעולם הזה. אדוני ירוב לך מיותר, אדוני יברך, תמור בשלום. תודה, תודה, שמי רבה. אמן.